לך לפתוח ליין חדש של חומר, של הברחות מאירופה, אמריקה. אתה מקבל 10% מכל משלוח. בפעם אחת יש לך פה מאות אלפים. נעמי, אני חייב לבוא למסע הזה. מה לי ולפולין? תתבייש לך. אנחנו נוסעים להשתתח לקברי צדיקים. סגור את זה שם. תודה, פרסי, תודה. אתה מלך, אתה לא מבין כמה אתה מלך. בסדר, בסדר. רק אם תופסים אותך, אתה לא מכיר אותי, אתה לא יודע איפה אני, אתה אפילו לא יודע איך קוראים לי. בטח, פרסי, בטח. אולי טוב שהוא יהיה הכוח ואתה תהיה המוח. ניהול משותף. ואני אקבל את הכסף מהברחות סמים של איציק ססה או שזה יהיה אבי? על מה אתה מדבר? תתחתני איתי. אם אתה רוצה את נדב, אז הוא בגן הפקן בפתח תקווה. אז תגיע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה בקידושין. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מקדש את עמו ישראל על ידי חופה בקידושין. אמן. שם הפרוטה. תחזור אחריי. ברוך אתה. ברוך אתה. אבי. מי מצמיד אקדח לראש שלי? נדב פלדמן, ברכות. משטרת ישראל עוצרת אותך ברגעים אלה. דמני, אתה מוכן לחכות עד שנסיים לפני שאתה לוקח את בעלי? מצטער אורנה, זה לא חלק מזכויות העציר בישראל. שימו לב, המקום פה מוקף בשוטרים. אני אצא אותך בחשד לרצח יגאל מזרחי. הוא מסיים את החתונה קודם. על גופתי. וואלה, זאת בדיוק התוכנית שלי. מדמוני, אני יודע שאתה לבד פה. איפה החברים שלך, מדמוני? אנחנו לא רואים אף אחד. אתה יודע מה יש לי אחלה רעיון, בולדוג? אתה תדפוק לו כיסא בראש, אני אחנוק אותו, ואבא תצלם בפלאפון למזכרת. אבי, מדמוני, אתה יכול להיות רגוע, אתה האורח שלנו בחתונה הזאת. הוא גומר להגיד את המשפט, הוא שובר את הכוס, אתה הולך איתו לאוטו. ביהדות זה חטא גדול מאוד להפסיק חתונה באמצע. אין מביישים כלה בליל כלולותיה, ואין מבקשים מהחתן להסיר כתובתו. יש לך 10 שניות. תחזור אחריי. הרי את מקודשת מקודשת בטבעת זו בטבעת זו כדת משה וישראל. כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. היי, מזל טוב! בראבו! בראבו! מזל טוב, בראבו! תראה מה זה חתונה ישראלית קלאסית, קוקי. מישהו מצמיד לגבר אקדח לראש. קדימה, בוא. נו, קדימה, קדימה. דמני, אתה לא חייב להיות כזה מגעיל. אל תגיד כלום, חכה לעורך דין שלי, הוא יהיה שם לפניך. תדאגי, אני אשתחרר בקרוב. איפה תהיי? של אמא שלי אולי. את יודעת מה זה אומר? שהאוכל שאת תאכלי יהיה הרבה יותר גרוע ממה שאני אקבל. תוך יומיים אני משתחרר. מדמונה, נהיית לנו שריף גוטמן? הולך לבד בעיר ותופס את הרעים? קיבלתי טיפ, אז הגעתי למקום וביצעתי מעצר.
בדיוק כשסיימתי את החופש שלי. הכל טוב ויפה, רק פעם באה הכל עובר דרכי. או שהוא הולך לתא ואתה הולך לגלוש באתר דרושים בוויינט. תפסתם אותו, מה? כשעובדים אצלכם. אין מה לעשות. גם אדמוני עזר פה לא מעט, האמת, אבל העיקר זה הלחץ שהפעלנו, והרבה כוח. כוח. זה מה שהכי חשוב. טוב, אני הולך להתקשר למפכ"ל. נספר לו ששיחקנו אותה. זרוק לו איזה מילה גם עליי, אילוז, אל תהיה חרא. ספר לו על השוטר מספר 1 שלך. נומרו אונו, וינר. תלמד, מדמוני. כוח. תיכנס אליי. תודה, ניקולה. תגיד, פרוקי, כמה חומר אתה יכול להכניס במייל הזה? אני יודע, 4 קילו. תפור את זה לביטנה, חוטים דקים, אולי אפשר גם 5 קילו, נראה לי. תעשה את זה. תמצא לי מישהו, שימצא לך מישהו, שירגיל לך מישהו. אל תפספס, 3 מישהו. אני אכלתי אותה 12 שנים בגלל שהורדתי מישהו אחד בדרך. אלה כללים שכתובים בדם. יש לי בלדר בשבילך, הוא טס להונגריה. אפשר לסמוך עליו. הוא לא יפתח את הפה שלו. בן אדם הזה מאוד אפשר לסמוך עליו, והוא לא יפתח את הפה מסיבה מאוד פשוטה. שהוא לא יודע מה הוא מעביר. אבל מה אתה רוצה? הכנתי לך אוכל, לך תיקח תחמם. הכנתי לך מתנה ליום הולדת. זאת 1.5 חודש. כן, אבל ראיתי תוכנית בערוץ המדע, לוחות השנה, אז בסין זה כבר עכשיו. זה כרטיסים להונגריה. קחי חברה אם בא לך. לא בא לי. הנה. אירוצ'קה. די, תחייכי. אחים שלך עשו לך הפתעה. וגם קנו לך מילמינג. לפי מה שאני הבנתי, הם גם מבריחים את נדב להונגריה. אני יכול לסדר לכם שתהיו באותו בית מלון? אני לא רוצה אותו יותר. טוב, אני אסע. זה באמת יעשה לי טוב. חבוד, סיגרת? לא תודה, לא משהו. כמה טוב לראות אותך עם סורגים על הפנים. אני רואה שמארחים אותך פה למופת. באת לראות בי בתא מעצר? או שפשוט תתלה אותי ותגיד שזאת התאבדות? לא, זאת הדרך העבודה שלך, לא שלי. המלצר שראה אותך דוקר את יגאל הנאצי התאבד, כן? פשוט היה כל כך מבואס מהחיים שלו שהוא זיקק משקדים ציאנית ושתה את זה עם קולה. זה לא אני עשיתי את זה, הוא שיקר. הוא לא ראה כלום, הוא לא ראה שום דבר. מה אתה אומר? אני שמח שאתה מקבל פה הרבה כבוד. תצטרך את זה ב-25 שנה שתשב בפנים. תקבל הרבה סיגריות וטלקארטים מכולם. אנשים שואלים למה לא הפסיקו לייצר את הטלקארטים. זה רק בשביל פה. אין לך כלום. ואתה תהיה חייב לשחרר אותי תוך 48 שעות. לא דקרתי את יגאל הנאצי ולא פגעתי באורנה, שאגב התחתנה איתי לפני כמה שעות לידיעתך. ולא פגעתי במלצר. קביליו. ב-12/3, בחצות 25, הזיקו אותי למלון. את מי אני רואה שם? את מיסטר פלדמן. מחזיק כלי חד וגדול ודוקר את יגאל הנאצי בבטן. ואז אתה הסתובבת, אתה ראית אותי. אתה לא היית שם בכלל. מה זה לא הייתי שם? הייתי ועוד איך הייתי, ואתה אמרת לי, דקרתי את יגאל הנאצי, היית שם במלון, נכון? הידיים שלך היו מלאות בדם. תגיד לי, מאיפה אתה מביא את זה? אמרת לי, דקרתי את יגאל הנאצי, דקרתי את... אני לא יודע למה עשיתי את זה. אין לך גבולות, אה? אתה תעשה הכל בשביל להכניס אותי לכלא. זה מה שקביליו אומר פה. קביליו שוטר כבר 13 שנה, הוא שוטר אמין, בעל עבר נקי. זה מה שהוא ראה, זה מה שהוא יעיד. בעולם בלי חוקים אנחנו נהיה חיות. חיות. אל תעשה את זה. אתה מאיים עליי? חס וחלילה. אני מכבד את משטרת ישראל. תביא לי עורך דין. אני לא יודע, ניקולה, לא נעים לי. אנחנו עושים החלטה נכונה הפעם. לא יודע. קולה. לא יודעת, נורא כואבת לי הבטן. זה מהתרגשות, אחות, זה מטיול. לא, אני מתה מכאבים. יש לי... לא, אני נקרעת. יכול להיות אפנדיציטיס. לא, זה בצד שני, נו. יו, כואב לי.
נראה לי יש לי גידול. יש לי סרטן, אני הולכת למות. טפו, אירנה, איך את מדברת, נו? תצאי לאוטו, אני לוקח אותך בשדה תעופה. יהיה לך כיף. ניקולה, כואב לי. יואו. יש לי גידול, אני מרגישה את זה. האהבה שלי הרגה אותי. קח אותי לבית חולים. אוי, כואב לי. קח אותי לבית חולים, נו! כן, מה קרה? היא עלתה למטוס? לא. מה, תפסו אותה? יותר גרוע. אני בבית חולים. יש לי חדשות לא טובות. אירנה בהיריון. הוא יופטר. היה טוב היום, מה טלי? כן, כן, בטח. קח. מה זה? זה עוד כמה קילו. בהצלחה. איציק, בוא כבר. רגע, נעמי, חצי שנייה. מר גלגל, אנחנו נפסיד את הטיסה בסוף בגללך, אתה שומע? יש עוד 2.5 שעות. פיזיותרפיה שלך נמשכה יותר מדי זמן. חוץ מזה, יש להם שם מלא שלבים ובדיקות. אני רוצה גם לוודא שהם ארגנו לנו אוכל כשר. מה זה? תראה איך אתה מזיע. מה זה? נראה כאילו יש לך חום. תראה איך אתה מזיע, איציק. תודה על המייל, כפרה. מי נתן לך אותו? חבר. האמת, מינק זה חיית מאה. אבל לא נורא. העיקר הכוונה. בוא'נה, איזה כבד. אל תטלטל לי אותו. מותר לי לטלטל, זה לא שבת. טוב, נעמי, אני הולך לשירותים. אני אקח לך את זה, שיהיה לך יותר קל לסחוב את הדברים. אז קדימה, קדימה, תגלגל. מחכה לך. מהר אבל. בולדוג, הבלת אותי. זה נכון? מה? זה נכון? מה נכון? תשאל עוד פעם מה, ואני מכניס לך את המקל של הבית שימוש בתחת שלך. זה נכון? תח לי, אדוני, אתה יכול להמתין שנייה? החבר שלי כאן נכה, יש לו איזו תקלה קטנה. תן לנו רגע לבד. סגור את הדלת, בבקשה. לא בפנים, אני לא יכול לעבור את הביטחון. כמה קילו יש עליך? צרון הפרסי שם את זה עליי. אני צריך את הכסף, בולדוג, אני חייב את הכסף! אז תקשיב. אתה יוצא עכשיו ישר משדה התעופה, אתה לוקח מונית, שם את הכיסא על המונית, שולח את זה לכתובת שלי, לבית שלי, הבנת? בולדוג, אני חייב את הכסף. אתה לא יודע איך זה לחיות איתה, אתה לא יודע. אני ציפור. אני נולדתי לחופש ותראה אותי. מתי בפעם האחרונה היה לי משהו משל עצמי? מתי בפעם האחרונה הייתי במועדון חשפנות ומישהי עוננה לי על הברך? מתי? בריאות זה דבר חשוב מאוד, אין מה להגיד. אתה צריך כסף, בפעם הבאה אתה בא אליי. הבנת? ואם אתה עוד פעם בוגד במשפחה, תאמין לי, אני אפילו לא מספר לבורדר, אני מטפל בזה בעצמי. ותאמין לי, איציק, לא בא לי לקחת אותך לשדה התעופה. השני, זה שלא חוזרים ממנו. אתה חושב שאני הבוגד? אני היחידי במשפחה הזאת שמשחק אותה לפי הכללים, היחידי. אתה לא יודע כלום. יש לך משהו להגיד לי? לא חשוב. תפסיק, בולדוג, תפסיק! גילה שלחה אנשים להרוג את נדב פלדמן. זה היא ששלחה את האנשים האלה. נעמי סיפרה לי את זה. זה נעמי סיפרה לי. והוא בכלל הבן של הבורר, את זה אתה יודע? אז אל תגיד לי שאני הבוגד. פשוט אל תגיד את זה. בולדוג,
איפה הבן שלי? התייחסתי אליך כמו הבן שלי. אבל מה עשיתי, בולדוג? אני לקחתי אותך מהרחוב, אף אחד לא רוצה לעבוד איתך. אתה גרת אצלי 2 לימדתי אותך לקרוא ולכתוב. אתה שלחת איתי את ססה? טוב, בולדוג, טוב, כן. למה עשית את זה? אבי יהרוג אותך. אנחנו לא עושים סמים. כן? אז אבי בא אליי ואמר לי שמעכשיו אני והוא מנהלים אימפריה לבד ואני לא אומר כלום לא לבולדוג ולא לבורר ושאנחנו עושים חלוקת סמים והוא מקבל את ה-60% שלו. אז כמה ילדים בארצות הברית יסניפו קוק פרסי של רונה פרסי? מה קרה? אם אני אספר לבורר הוא יכול להרוג אותך. הדבר שאני הכי פחות רוצה לעשות בחיים זה לחפור לך בור. שמעת על הפירוש של אורנה? מי זאת אורנה? החברה של נדב. ססה אומר שגילה שלחה אנשים של לעשות את זה. שמעת על זה משהו? לא, ממש לא. אני באמת מקווה שזה שטויות של ססה. בטוח שלא שמעת כלום. חלאס, בולדוג, חלאס. אתה לא קולט מה נהיה? אתה דינוזאור. אתה חי בשנות ה-70. כולם עושים הפרטה, חוגגים, שותים שמפניות, ורק אתה בקומוניזם. חלאס. לא נמאס לך, אפילו בית אין לך. יש לי בעיה. כן, דירת שיכון בלי מעלית. לעלות מדרגות זה טוב, זה כושר נטו. כל מדרגה מוסיפה לך 1.25 שניות לחיים. תגיד לי, בולדוג, כשאתה נכנס לתדרוך צוות של חיילים, מי נראה לך הפרייר? אין אף אחד פרייר. אז זהו, שאומרים שאם אתה לא מוצא את הפרייר, כנראה שאתה עצמך הפרייר. מה שאני בסך הכל אומר, שאתה חייב להפסיק לפחד למות. אתה כמו עבד שלהם. מה, אתה רוצה למות בירייה, בשיכון? אני לא מפחד למות מהתנגשות. רק מהתקף לב לבד בבית. התנגשות זה סבבה. יש מישהו איתך בשניות האחרונות. איציק! משאיר אותי עם הכרטיסים ביד בשדה תעופה ונעלם? נעלם! מה זה פה, צ'יקו ודיקו? וגם את המעיל פרווה הוא לקח לי. וזה מעיל מינק, בולדוג. נקשרתי אליו. בולדוג, קח את העת חפירה, ובוא איתי ועם ססה לפרדס, קדימה. נעמי, לא, את לא עושה כלום. מה קרה, בולדוג? איציק הסתבך קצת עם, בוא נקרא לזה גורמים שליליים בעולם התחתון. עם מי, עם אבי? לא, סחטו אותו, הכריחו אותו להבריח סם. הוא היה מלא חומר כשהייתי בשדה התעופה. אני לקחתי אותו משם, לפני שהתפיסו אותו בבדיקה ביטחונית. אני מארגנת לנו נסיעה לקברת צדיקים בפולין, והוא נכנס לי לעסקה ייצוא סמים? אני בהיריון, בולדוג. הוא לא חושב על הילד? הוא לא חושב! בולדוג, כבר אמרת לאבא שלי? עוד לא. עשה טובה, בולדוג, שזה יישאר בינינו. נעמי, אני לא יכול. אין לא יכול, אתה חייב. בולדוג, אני לא רוצה שהוא יהרוג אותו. בזמן האחרון אבא לא רואה ממטר. אין, הוא מתחרפן עליו ואני אשאר לבד. עד שסוף סוף יש לי גבר משלי שאוהב אותי, שמנסה לפרנס אותי. זה יהיה סוד קטן, אחד, שישאר בינינו. נראה, נעמי, נראה. בולדוג, תעשה לי קפה שחור, ותביא לי את העוף שגילה עשתה לחדר בוררות. יאללה, זריז. בולדוג, אין סוכר בקפה, תעשה לי חדש. טוב. אז המצב שלנו מסתבך. אין להם את המלצר, במקום זה יש להם את השוטר. עדות של שוטר, תכניס את נדב, תשאיר אותו בכלא לפחות עד תום ההליכים. אתה מבין את הטעות שלך, אבי? שלי? כן, שלך. רגע, אתה מתכוון לזה שאני פתאום התחרפנתי ודפקתי ליגה לנאצי וזה בבטן? לזה? פאק, סליחה, זה לא טעות שלי. או שאתה מתכוון לזה שבמקום לברוח מהזירה, אני באתי לשוטרים ואמרתי להם, שלום, נעים מאוד, אני נדב פלדמן, אני מרמת אביב, תראו איזה חמודנית, בואו תעצרו אותי. פאק, אבל גם זאת לא טעות שלי. אם לא היינו מפרקים את המלצר בפזיזות ובלי מחשבה, הוא היום היה מעיד שנדב לא עשה את זה. עכשיו במקום רמה, יש להם שקרן. מה אתה רוצה לעשות עכשיו? להרוג את השוטר? איפה הוא גר? שתוק, אבי, שתוק. אמרו חז"ל, ובעת ההיא בסדום, מקצצים בעונות אביינים ומאכילים יתומים. המדינה שלנו מתדרדרת, ואנחנו, דווקא אנחנו, התפקיד שלנו הוא לשמור עליה. להיות שומרי הסף, שלא נתדרדר לעולם של חיות. נהרוג שוטרים היום, נרצח שופטים מחר, והנה הערבים עולים עלינו ומשמידים את הבית היהודי. עת להרוג, אבי, ועת להיות חכם. אבא, המלצר הזה פתח עליי, עכשיו הוא לא. השוטר הזה פותח על נדב, אם הוא כל כך חשוב לך, אז יאללה, בואו נקצץ לו את הבעונות. מה יש? לא כל מה שעשו בסדום היה רעיון כל כך גרוע. אני לא רוצה לשמוע את זה, אתה מבין? אני לא רוצה לשמוע, בחדר הזה אפילו, בתור בדיחה אני לא רוצה לשמוע את זה. צריך למצוא פרייר בולדוג.
פראייר. אין בחדר הזה פראיירים. צריך למצוא פראייר שישב במקום נדב בכלא. זה יהיה קשה, זה 15 שנות מאסר. זה תקיפה בנסיבות מחמירות. תגיד לי, אתה לא מבין שאין אף אחד שישב בשבילך 10-15 שנה? אין, תפתח את העיניים. אני ניצחתי את הנאצי. אני ניצחתי את המוות. אין דבר כזה בלתי אפשרי בשבילי, אתה מבין? כל מה שאני רוצה יקרה כי ככה אני אמרתי. תסתכלו מסביב, יש מלא אנשים שיהיו הפראיירים בשבילנו. נדב ומשפחה, אתה מבין את זה, אבי? יותר קל לך להרוג שוטר מלמצוא פראייר? סדום, זה מה שאתה, אבי. סדום! בולדוג. אני אעבור על הרשימות שלי. זה לא יהיה פשוט, אבל אני אמצא מישהו. אני הולך לעשות לך קפה. יכול לשלוח אנשים מאחורי הגב של הבורר, ככה לעשות למשפחה, ככה לשבור לו את הלב, הוא ימות בגללך! הוא ימות בגללך! מה, בולדוג? מה קרה? כלום. תודה לעוף. לבריאות. לא. קולה. מה קורה? גם הפרסי לא הצליח. גם הוא נכנס להיריון? וואו. מה את עושה? יפה לי? מאוד, קלאסיקה. אני בכלל לא אוהב נשים בהיריון. זה סקסי. אמרתי, אין, אני שוכב עם אישה בהיריון. אבל אתה דוחה אותי. הריון זה הדבר הכי יפה שיש. מה אתה עושה עם המייל שלי? את מודעת לעניין שאת לא יכולה להשאיר את הילד, רנה. אימוץ לא בא בחשבון, ניקולה. לא דיברתי על אימוץ, אחות. התכוונתי להפלה. בן ילד. ניקולה, מה אנחנו עושים עם פרוקי? הוא יהרוג אותנו, לא? ניקולה, אני לא עושה הפלה. זה ילד של אהבה ואני הולכת לגדל אותו. הנה שכת נשואה. ובעלך את זוכרת... פסיכופת? טעות שלי, אמרתי לך תתחתני, נו. מי מקשיב לאח שלו שמכור לצמח הדיטורה? ניקולה, אני לא רוצה לעשות הפלה, ניקולה, בבקשה. קבעתי לך תור להפלה למחר בבוקר. צריכה להיות בצום כל הלילה. עשית לי קריאה! היא הצלקת! תעשי קפה, רינה. תרגעי ותעשי קפה, נו. השוקר שיתק לי יד ימין. כוש של האמא שלך, את גם נראית טוב. תעשי קפה ובואי שבי ליד יגאל. בוקר טוב, רוסיה. אני מסתכל עליכם ואני רואה שני קוקסינלים. הבורר מופיע, אתם מתהפכים עליי, אה? מה נהיה, ניקולה? היית יצור נדיר שקשה למצוא בארצנו, היית רוסים אשכים. זה כסף שלנו, יגאל. לא מטפח, חתיכת בורשט מסריח. חשבתי שאנחנו חברים. חשבתי שיש בינינו ידידות אמת, שכל החוויות שעברנו בחיים קרבו בינינו. נכון, לפעמים הייתי מוציא את הזין ומביא לכם כף על הפנים, אבל זה היה כמו אבא טוב בשביל לחנך. אבל אתם רוסים, אין לכם אבא. ראית פעם משפחה רוסית עם אבא? משפחה רוסית זה ילד, אמא וסבתא בסלון. מאיפה הבגדים שלך? לקחתי מונית עם הנהג. אני כבר יושן בשבועיים וחצי. ומה יש לך בבטן? שמו לי 2 קילו פלטינות. זה קבוע? לא, זה פיקדון, אני צריך להחזיר את זה. יגאל הרובוט. מה תעשה בבדיקה ביטחונית בטיסות, אה? כולם מורידים חגורה, שמים מחשב נייד בקופסה, ואז אומרים... יגאל הרובוט, שים את הבטן בצד, שים את הבטן בצד. לא שם, למה לא שם? לא עשו לך ברית, אה? לא שם. עכשיו תרגיש מה אנחנו היהודים הרגשנו. טריק של המינק, אה? אתם יודעים, אני המצאתי את זה ב-75. ככה אני ועמליה הגענו לגרמניה. יגאל, זה שלנו, אנחנו צריכים להחזיר את זה לפרוקי. על הזין שלי פרוקי.
אני יורד למחתרת עכשיו, אני חוזר עוד כמה ימים, נותן לכם הוראות. בינתיים תעבדו על עצמכם, תחזירו לעצמכם את הביצים שהבורר לקח לך, ניקולה, ושאני טיגנתי לך פה, פאבל. את הקפה אני אקח לדרך. יכולה לפתוח לי את הדלת. בבקשה. סלמת, רוסיה. התיאוריה הרווחת היום במחקר גנטי השוואתי טוענת שאנחנו לא צריכים לחפש שוויון בין הילדים, בגלל שלא כל הילדים נולדו שווים. כל אחד מאיתנו נולד עם אופי. הגנים שלנו החליפו את הגורל של הטרגדיה היוונית, ולכן כל ילד צריך שוויון משלו, שוויון אחר, ואנחנו צריכים לדאוג לזה שכל אחד מהילדים כדאי שתרשמו את זה, כי יום אחד אתם תנהלו בית ספר, או כיתה, או גן ילדים. היי. אורנה, מעניין. מה שלומך? בסדר? כן. שמעתי מה קרה. מה שמעת? שתקפו אותך. כן. שטויות, צריך לראות את הרגל של זה שבעט בי, שמעתי שהוא צריך פלטינות. מה אני אגיד לך? תראי לאן המדינה שלנו מדרדרת. כן, זה תמיד היה ככה, לא? כולם כאן פושעים, אחרי זה מתפללים שאנחנו חיים במדינה לא מוסרית. טוב, אני לא בדיוק חושב ככה, אני קצת מיושן. אני עדיין קצת אופטימי. אני מאמין שאם עושים טוב אז האור מתרחב, ובסוף ננצח את הרעים. רומנטיקן. בוכה בשרק. באמת? כן. גם ב3? מה עם נדב? אנחנו קצת בנתק. מה? כן. מה איתך ועם דורית? אני מפחד שאני תקוע באיזשהו משהו שאנחנו בכוח מנסים להציל. יש משהו שלמדתי מכל הבלגן הזה, זה שלא כדאי להיות תקוע, אנחנו חיים פעם אחת. אבל רציתי לבקש ממך עזרה במשהו. באתי לקחת טפסים להירשם לתואר שני, ויש לי קצת בעיות עם הסטטיסטיקה על ההכנות לדוקטורט, ואני יודעת שאתה טוב במתמטיקה. אז לא יודעת, אם יש לך אולי קצת זמן עכשיו לעזור לי? עכשיו? כן. מה יש לך ואתה לא אוכל? זה הבורר הכי טוב בעיר. מה נהיה? אבי, תתעורר. איפה האימפריה שהבטחת לי? אמרת שאנחנו נהיה הכי גדולים בעולם התחתון, שעוד שנה רק להגיד את השם קוקי יעלה כסף. מה קורה? אמרתי לך את זה אתמול, קוקי. גם את רומא לא שרפו ביום אחד. דווקא כן. הייתה בנויה מעץ והיה קיץ, זה בער מהר. אז מה לא עשו ביום אחד? לא בנו אותה ביום אחד. מי המטומטם שחשב שאפשר לבנות את רומא ביום אחד? אתה היית פעם ברומא, זה חתיכת פרויקט אחוז שרמוטה. אבל רק הגלידריות זה איזה חודש. אבי, חוגגים לך על התחת. פרוקי מבריח סמים עם הרוסים, מבריח סמים עם הפרסי. מה נהיה איתך? אתה צריך להוריד את פרוקי, צריך להוריד את הפרסי. והכי חשוב, להרעיל עוד היום את עידן הרומי. עידן רומי? כן, למה הוא עובד עם המשטרה. אני מקווה שאתה לא מדבר איתו עליי, למה אני לא רוצה תיק פלילי. זה יהרוס לי את כל הסיכויים להיכנס לתיאטרון רפרטוארי. קודם כל תירגעי, קוקי. אני אוהב את התנופה שלך, אני אוהב את זה שאת דוחפת אותי. לא כמו ענבל. מתי אנחנו מורידים את פרוקי? מתי אנחנו מרעילים את עידן הרומי? די, קוקי, לא מורידים אף אחד. עכשיו שאני יושב בכיסא של המפקד, אני רואה דברים אחרת, כמו שרון. אני נרגעתי, אני התבגרתי. מהיום אני לא עובד יותר מהתחול. אבי, אין לך אפילו משרד.
מה עם פרוקי? מה, אתה תיתן לו למכור סמים לרוסים ולפרסים? איפה הכבוד שלנו, אבי? איפה? מה קורה, פרסי? פרוקי. איפה הכסף שלי? איזה כסף? הבאתי לך 5 קילו. טסת לפולין? חזרת? איפה הכסף שלי? הכסף הזה? אין לך את הכסף שלי, אה? אני רוצה לשמוע אותך אומר את זה עכשיו, תגיד לי, איפה הכסף? פרוקי, תראה. לא טוב, לא מתחיל טוב. לא אוהב את המשפט, פרוקי, תראה. היה לי מאמן במכבי יפו, וואו, נלו הקטן. הייתי אומר לו, וואלה, תראה, נלו. היה אומר לי, אל תגיד לי מה שאני רואה. מה שאני רואה, אני יודע. תגיד לי מה שאני לא יודע, תגיד לי. חכם הנלו הזה. תקשיב טוב, כוסמן, מקדן סונה, תקשיב טוב. אתה חושב שאני זקנה שאיבדתי את האנשים שלי, שאתה יכול לשחק לי בתחת? תקשיב טוב, יא מזדיין. אני הורדתי אנשים בידיים כשאמא שלך זונה החליקה באמבטיה על כדום קרוע ונכנסה להיריון. דבר יפה על אמא שלי, פרוקי. איפה הכסף שלי? אני אומר לך, איפה הכסף? דבר יפה, איפה פרוקי. הכסף? אני אומר לך. תוריד את הנשק. איפה הכסף? פרוקי. הנה הכסף שלך. פרסי, לך תעשה קפה שחור לי ולפרוקי, תן לנו כמה דקות. אתה בא לי עם נשק למועדון, אה? פתח את המזוודה. ספור. אין פה את כל הכסף. יש פה את כל הכסף. אני קבעתי עם רון הפרסי עמלה של 10%. אתה קבעת עם רון הפרסי מאחורי הגב שלי, עם חייל שלי שיש לו 10%. אני לקחתי עוד 45%, פרוקי. וזו פעם אחרונה. זו פעם אחרונה שאתה עושה את זה. פעם אחרונה שאתה דורך בטריטוריה שלי ומשתים בלי לבקש ממני אישור בכתב ב3 העתקים, הבנת? אתה יודע, פרוקי, הסיבה היחידה שאתה לא מת זה רק בגלל שאבא שלי אוהב אותך. זה ובגלל שבולדוג מזדקן ומוות של עוד חבר מהעבר כנראה יגרום לו לבעיות בלבלב. הבנתי אותך. זה 45%? זה 55%. מה זה, בית זונות פה? אתה רוצה לעבוד עם הרוסים? שילמו לך יותר טוב? מה עם הכסף שלי? אני רוצה אותך אומר אותה כסף. תראה, פרוקי, יש בעיה. מישהו לקח את המינק. מה? מה עם הכסף שלי? מה איתו? תראה, פרוקה. אל תגיד לי תראה פרוקה, אל תגיד לי תראה פה אבדיאל. תקשיב טוב, היה לי מאמן במכבי יפו שהיה אומר לי מה שאני רואה, אני יודע. ספר לי משהו שאני לא יודע. תתקבל את הכסף עוד 1.5 שבוע, פרוקי. בעזרת השם. פרוקי! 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 סבבה. מה עם עוד חומר? אתה רוצה להעביר עוד? למה לא? יש לי אחלה אחוזים. כמה אתה רוצה? כמה אתה מסוגל להעמיד? 10-20 קילו. אל תדבר שטויות, פרוקי. תגיד, מה היה השיא של העולם התחתון בישראל? בהברחה אחת? זה היה בשנות ה-80, 155 קילו. אבל זה היה חד פעמי, נס. טוב, אז בוא נלך על השיא. אתה תביא 160 קילו, ואני אעביר אותם לאירופה. בתמורה אני משאיר אצלי 60% ואתה נשאר עם 40. וואלה. וואלה. אתה רציני. תגיד, אבי, לא ישנת קצת מהחומר שלי לפני שבאת הנה? מה יש, פרוקי, אתה לא רוצה לצאת לפנסיה? אתה לא רוצה לפרוש מתישהו? אני אוהב לתת מכות גדולות מהחיים. תאמין לי, פרוקי, יש לנו פה חיבור טוב. אז מה אתה אומר, יש עסק? למה לא? פרוקי. לא השארתי פה את הפלאפון שלי.
איזה גבר. אני עומד פה, מחכה לך שעות. אני חושב לעצמי, בולדוג יקלוט, לא יקלוט. וואלה, נכנסת עם נשק שלוף, כל הכבוד. זה סימן שאני משאיר כל יום. מה זה, השפריץ הריח הזה שסופר כניסות ויציאות? השפריצר רק בשביל שיהיה ריח טוב בבית. זה שערה שאני משאיר. אין פה הרבה שערות בבית, אז היא בולטת. אל תדאג, אני גם לא הולך להשאיר לך פה שערות. כמו שאתה רואה. אם תוריד אותי, הבורר יוריד אותך. שלא יהיה לך ספק. אני לא מפחד למות. בטח לא מהתנגשות. עדיף על התקף לב. היית לנו פילוסוף לעת זקנה. אם הייתי רוצה להוריד אותך כבר מזמן, השכנים היו מתווכחים, כדאי להזמין אמבולנס או להוציא לך את הראש מהתחת. לך תעשה קפה. נשב נדבר קצת לזכר הימים הטובים. מה אתה רוצה ממני, נאצי? אני צריך את העזרה שלך, בולדוג. שלי? כן. היינו חברים טובים פעם, לא? עד שברוך סכסך בינינו. זה נראה לך בסדר להפליל אותי ככה בגרמניה? אלה אין להם הנחות ליהודים. אתה יודע את זה. אתה חייב לי את החיים שלך פעמיים, בולדוג. פעם בבנק בגרמניה ופעם כשפדידה ניסה להוריד אותך. שכחת? וואלה. אני גמור, בולדוג. שמו לי פלטינות בבטן, יש לי זיהומים. אני על אנטיביוטיקה. באמת איזה סוג? המקצין. יש לזה הרבה תופעות לוואי. יש לך צלצולים באוזן? וואלה, זה מזה. בעולם התחתון שנשארתי פה, היה גן עדן. היום כולם חרות, רק הכסף מדבר. איפה החברות של פעם? איפה הקודם? איפה הכבוד, כולם חרות. אתה זוכר, אני ואתה וברוך עשינו ברית בסכין? דם מעורבב. אם הוא לא היה תוקע לי מסרגה בגב, עד היום היינו שלישייה. בוא, שב, אני עושה לך קפה. אתה יודע מה? תנסה פעם אחת רוק סיני. אתה במצבך עדיף לא להכביד על הבטן עם קפה שחור. היית לנו רוקח, סבבה, תעשה מאחריי, הרוק הזה ניתן. בולדוג, אני רוצה שתלך לבורר, תגיד לו שאתה חותם עליי. אני נכנע. אתה מטפל לי פה שבוע, שבועיים עד שאני מבריא ואני טס לגרמניה. אתם לא תראו אותי יותר. מבטיח. מבטיח. תעשה את זה בשבילי, תעשה את זה. הגעתם לבית של אורנה ונדב, ואנחנו לא בבית, תשאירו הודעה. אתה יודע, אני חשבתי על זה, אתה אף פעם לא הייתי אצלי בבית. מה אתה מדבר, בולדוג? הייתי אצלך מלא פעמים בבית. היית למטה, לא למעלה. אתה גר בקומה חמישית, בלי מעלית. לא כל אחד מחפש לעשות כושר כל הזמן, בולדוג. צודק. צודק. בולדוג, מה קורה? מה אתה מסתיר ממני? יגאל הנאצי היה אצלי בבית, הוא רוצה להיכנע. הוא רוצה לחזור לגרמניה. וואלה. הוא ניסה להרוג את הבן שלי, הוא הרג את הנכד שלי, הוא ניסה להרוג אותי. גם אם אנחנו לא רוצים להרוג יהודים, יש לנו קווים אדומים שאנחנו צריכים לשמור עליהם. איפה הוא עכשיו? הבורר, אני חותם עליו. ברוך. מה? אני חותם עליו, למה אתה לא אומר כלום? אני מקשיב. ובעת יהיה חכם מדום. הוא הציל את החיים שלי פעמיים, אני חייב לו את זה. אתה לימדת אותי ככה. אני אוהב אותך יותר מאשר את עצמי, אתה יודע את זה. אבל עכשיו,
יש לו פלדה בבטן במקום שרירים. הוא זקן וחולה. אצלי בבית מקבל אנטיביוטיקה. בעוד שבועיים אני אקח אותו לשדה התעופה שייסע לגרמניה. מתי הוא הציל לך את החיים? מה, כשהיינו... עזוב, לא חשוב, אתה צודק. ככה אתה מרגיש? מצוין. אתה חתמת עליו, הוא חתום. הוא יהיה אצלך בבית, ותשמור עליו. אוקיי. אין לך בעיה עם זה? זה עניין שלך, של המצפון שלך ושל אלוהים, בולדוג. אתה לא כועס עליי. אני אף פעם לא כועס. קרתו לי את בלוטת הכעס בילדות. לך לגילה, תאכל קוסקוס שהכינה. לך. על הראש. רומי, חוץ לבית של בולדוג, תפתח לדלת במפתח הזה, תיכנס במהירות, תוריד 2 כדורים בראש של יגאל הנאצי שנמצא שם, את האקדח תיקח, תחרוט אותו במברג הזה, תעטוף אותו במגבת הזאת, תשים בפנים את האבן הזאת, תקשור בשקית הזאת ותזרוק לירקון. הבנת? קדימה, לך, מהר, אין זמן, רוץ.